עבר, היפרליפידמי, היפרטנסיבי, מעשן, מגיע אליכם עם כאבים בחזה, טיפוסיים, הוא מקבל בבית ACE inhibitors וסטטינים, הוא מעולם לא עבר MI, לפני כן הוא רואה איזשהו צנתור. באפיזודות האלה של כאב, הכאב הטיפוסי, יש לו צניחות ST דינמיות, בתרשים ה-EKG, אתם בודקים לו טרופונין, כמובן באופן רוטיני, ורמת הטרופונין שלו היא מוגברת פי 3 מרמת הנורמה, רמת הקריאטינין שלו היא 1.4, יש לו GFR של 53, ההמוגלובין שלו תקין, בבדיקה הגופנית אין לו סימנים של אי ספיקת לב, לחץ הדם שלו מוצג בפניכם, יש לו דופק של 78, ובהזנה אין לו שום מבשות, לא של האורטיק סטנוזיס, או כל מצב אחר שיכול לגרום לאנג'יינה, כמו היפרטרופיק אובסטרקטיב קרדיומיופתי או אחר. אוקיי? ופה אנחנו מתחילים לטפל בחולה, והדבר הראשון שאנחנו עושים באקיוט קורונרי סינדרום זה ריסטרטיפיקיישן. אנחנו רוצים לבחור איזשהו ריסקור. אתם מכירים בוודאי כמה מהם, והמוכר לכם והוותיק שבהם הוא הטימי ריסקור, שמתבסס בעיקר על פרמטרים דמוגרפיים וצינטוריים של החולה ותרופתיים. הוא לא מתייחס בכלל להמודינמיקה. כמו שאתם רואים, הוא מתייחס לגיל, לגורמי הסיכון של החולה, למחלה קורונרית ידועה וקיימת, לשינויים בתרשים ה-EKG, מספר אפיזודות הכאבים בחזה שהיו ב-24 שעות האחרונות, האם החולה נטל או לא נטל אספירין, והאם יש לו elevated cardiac biomarkers. ברור לכם שכל זה אין לו תמיד היגיון קליני, כן? למה דווקא בחרו פרמטרים כאלה או אחרים? זה פשוט מכיוון שזה נברר ונמצא עם איזושהי משמעות קלינית מתוך הפול של ה-TB studies, אבל הייתם יכולים לבחור פרמטרים אחרים והם היו יכולים להיות טובים באותה מידה. והמדד הזה נותן לנו רק אינפורמציה לגבי השבועיים הראשונים פוסט-MI או פוסט-אשפוז, כן, עם non-ST elevation ACS. כמו שאתם רואים, אם מישהו מגיע לסקור של 6-7, אז אנחנו מגיעים לסיכוי של 40% לאירוע חוזר קליני, שזה death or MI, בתוך שבועיים, אבל מעבר לזה, זה לא נותן לנו מדד מאוחר יותר. לעומתו, הגרייסקור, שהוא המדד המועדף היום על האיגודים הקרדיולוגיים, גם האמריקאי וגם האירופאי, ואני מציע שכולנו נהפוך אותו למין סוג של כלי עבודה הרבה יותר יומיומי, מתייחס לפרמטרים נוספים שאינם קיימים בטימי ריסקור. אתם רואים שהוא מתייחס להמודינמיקה, בעיקר לקיליפ קלאס, לסיסטוליק בלאד פרשר, הוא מתייחס לפרמטרים נוספים שלא היו קיימים בטימי, כמו הקריאטינין, רמת הקריאטינין, ולדופק, כן? ולכל אחד מהם יש משמעות, ומכיוון שפה אין מספרים קבועים, הרי אתם צריכים להכניס את הכל לתוך איזשהו מין סוג של אפליקציה, שאני בטוח שלכולכם היא קיימת בסמארטפונים, ואתם מכניסים את ה-H וה-Heart Rate וה-Systolic Blood Pressure, ומקבלים מדדים שנותנים לכם את ה-Probability ל-Death or Death or MI, in hospital ו-up to 6 months. כן, ואם אמרתי, אם אתם משווים את זה ל-TIMI ריסקור, אז אתם רואים את ההבדל בצורה משמעותית בין שני הסקורים האלה. ואני אומר ומדגיש שוב, הגרי סקור לטעמי הוא הסקור העדיף, מכיוון שהוא מתייחס לפרמטרים שהם הרבה יותר אמיתיים, ואתם יכולים להעריך אותם on admission, ולא צריך לקחת לכם שעות כדי לקבל הערכה של מדד הסיכון של החולה. וככל שרמת הסיכון עולה והסקור עולה, כך רמת הסיכון של החולה ל-recurrent events עולה בצורה דרמטית, וה-cut point ל-high risk score, מה שנקרא חולה שיש לו רמת סיכון מאוד מאוד גבוהה, הוא מעל 140, וזה המדד שאותו אתם צריכים לזכור, או המספר שאתם צריכים לזכור אותו, high risk patient, 140 ומעלה. מה עוד אנחנו צריכים כדי לעשות re-stratification בחולה הזה? קיבלתם את כל הנתונים בעצם, יש משהו נוסף? סליחה? תחשבו מה אתם עושים בפרקטיקה שלכם כל יום כשאתם תורנים. מה? אוקיי, טרופונין עשיתם, הסתכלתם על ה-EKG, בדקתם אותו, הרחתם קיליפ, קריאטינין. סליחה? לא, הוא אסימפטומטי כרגע. מה אתם עושים? אני בטוח שיש לכם בכיס את הוויסקן, לא? אז אתם עושים לו אקו, נכון, בדיוק. אז רסט אקוקרדיוגרפי, קלאס 1 אינדיקיישן, בכל חולה עם אקיוט קורונרי סינדרום רצוי
שזה יהיה on admission, וברצוי שזה יהיה כבר בקבלה שלו או ב-chest pain unit. למה? אחד, מכיוון שזה מאשר את ההבחנה שלהם של acute coronary syndrome, מכיוון של chest pain on admission יש differential diagnosis די רחב, זה ברור לכם שזה יכול להיות גם non-cardiac chest pain, כמו PE או aortic dissection או אחר, וכמובן זה נותן לכם כמובן אפשרות להעריך גם את ה-LV function, וה-LV function הוא predictor ל-events גם in hospital, והוא עוזר לכם כמובן ב-ambiguous cases להעריך ולהחליט מה יש לחולה. לחולה שלנו יש gray score, אני חישבתי לכם אותו, for death 155, death or MI 216. אין שום ספק, very high risk patient, אז השאלות שאנחנו שואלים אותו, אותנו, את עצמנו בקבלה שלו, מהי הגישה, האם conservative or invasive, מהו האנטי-טרומבוטיק רג'ים, והשאלה שכמובן עולה תמיד, תיקחו את כל הנתונים של החולה הזה, תלבישו אותם על איש בן 80, האם הייתם שוקלים ומקבלים את אותן החלטות טיפוליות? כמובן שאני בטוח שהשיקולים שלכם היו אחרים לחלוטין. אז מה החולה הזה צריך לקבל? אורל בטא בלוקרס, לא בהכרח on admission ולא IV כמובן, אבל בהחלט תוך 24 שעות, בחולים שאין להם עדות ל-low output state, או אין להם הפרעות כמובן הולכה, או cardiogenic shock, או heart failure, אבל בהחלט נכנס ל-class 1 indication, גם לפי non-ST elevation ACS guidelines האחרונים. אז בטא בלוקרס בהחלט חלק מהטיפול בחולה הזה. ACE inhibitors בחולים שאין להם heart failure, אין להם ejection fraction מתחת ל-40, ולכן החשיבות של אקו פה נכנסת לנושא, או שאין להם hypotension כמובן, ו-ARB למי שלא יכול לקבל ACE inhibitors. אוקיי, initial anti-thrombotic therapy, מה אתם עושים עם החולים האלה? אז אני לא צריך להראות לכם את הגרף הזה, אבל אתם חייבים לדעת אספירין should be given on admission, כן, לכל החולים האלה במנת העמסה, ולאחר מכן עד 100 מיליגרם continuously, וה-P2Y12 inhibitor צריך להינתן as soon as possible, ואתם כבר כמובן מתחילים להעלות בראשכם את כל המחקרים האחרונים שמעלים ספק לגבי הגישה הזו, והשאלה היא מה החולה צריך לקבל. אז יש לכם שלוש תרופות שאתם צריכים לבחור מהן. יש את הטיקאגלור שיכול להינתן לכל החולים במודרייט טו היי ריסק, ללא קשר לפרזנטציה הקלינית שלהם, וגם ללא קשר להאם אתם יודעים או לא יודעים את האנטומיה הקורונרית הקודמת שלהם. פרזוגרל שיכול להינתן רק במידה ואתם יודעים את האנטומיה הקורונרית, בחולים שהולכים ל-PCI בלבד, לא לקונסרבטיב מנג'מנט, אתם מכירים את זה בוודאי, ואתם צריכים להכיר את הסטאדיז שעוסקים בנושא הזה. המוזיקה הזו ממני? לא. לא, אני נשבע שאני לא יודע לנגן בפסנתר. אוקיי, וקלופידוגרל הופך להיות מין third line therapy לחולים שלא יכולים לקבל או זה או זה, טיקאגרלור או פרזוגרל. אוקיי, בקצרה, שני המחקרים הגדולים שאתם חייבים להכיר אותם ממש, כאילו אתם מכירים את פרק א' בראשית, זה הפלייטו והטרייטון, שני מחקרי landmark studies, שאני בטוח שיהיו עליהם שאלות וכדאי לכם להכיר אותם היטב. שניהם הראו סופריוריטי של אחת מהתרופות, או טיקאגלור או פרזוגרל, לעומת קלופידוגרל, ולא ניכנס לפרטים מכיוון שזה לא הסקופ של ההרצאה. אוקיי, אז למה זה חשוב בעצם לבחור? אוקיי, ומה הייתם עושים אם החולה הזה היה לו המוגלובין של 11.5 ולא 14.7? כן, תזכרו, אלה דילמות שאתם חייבים תמיד לשאול את עצמכם ולקחת קייס סנריוס גם בחודש הקרוב שאתם לומדים לבחינה, איך אתם הייתם נוהגים אם אותו חולה שהייתי מציג לכם היה מגיע עם 11.5 המוגלובין, ומה הייתם עושים שוב אם הוא בן 80 ויש לו המוגלובין 11.5. אני חושב שקבלת ההחלטות פה צריכה להתבסס כמה שיותר על evidence-based medicine, וחשוב מאוד שתכירו את הסטאדיס שעוסקים גם בתת קטגוריות האלה. אוקיי? רק להזכיר את הנושא של pre-loading, נושא מאוד חם בספרות הקרדיולוגית נכון להיום, האם יש או אין היגיון במתן המסע של תרופה אנטי-טרומבוטית לפני שהחולה מגיע לחדר הצנתורים. כאן אנחנו מדברים על non-ST elevation ACS, אז המחקר שבעצם מתאים לזה, זה מחקר הקורס שפורסם ממש לפני כשנה, ובדק מתן של פרזוגרל באיזושהי קומבינציה מוזרה, אבל בכל אופן לעומת פרזוגרל פרי
צינטור לעומת פרזוגרל בחדר הצינטורים, ומה שהמחקר הזה הראה בעצם שלא היה שום הבדל בין הקבוצה שקיבלה פרה-טריטמנט, לעומת זאת שלא קיבלה פרה-טריטמנט, אלא נכנסה לחדר הצינטורים ללא המסד פרזוגרל. רק צריך לזכור פה שההבדל בין שתי הקבוצות היה בסך הכל 4.5 שעות, כן? זה לא היה הבדל של 24 שעות, כך שקשה מאוד לומר שיש פה איזשהו טיים אפקט מאוד משמעותי, אבל למרות זה לא היה הבדל בין שתי הקבוצות. אבל מה שהיה בולט הרבה יותר, שהקבוצה שקיבלה, לא קיבלה פרה-טריטמנט, שיעור הדימומים שלה היה בסביבות 1.5% לעומת 3%. הקבוצה שקיבלה פרה-טריטמנט, כמעט הכפלנו את שיעור הדימומים באלה שקיבלו פרי-לואודינג, וזה בהחלט מעלה ספקות לגבי הוולידיטי של הגיידליין שהראיתי לכם נכון להיום ב-Non-ST Elevation ACS. אז אתם צריכים להכיר את הגיידליין, אתם צריכים להכיר את הדילמות שעומדות בפני הגיידליין, ואני מניח שהגיידליינס החדשים יעברו איזושהי רוויזיה בעניין הזה, לפחות נכון להיום הם עדיין לא עברו רוויזיה, אבל השאלה הזו היא עדיין שאלה פתוחה, האם צריך או לא צריך לתת פרי-לואודינג, לפחות לגבי פרזוגרל. זה לא נכון לגבי תיקגרלור, אני מזכיר, לא נכון לגבי תיקגרלור, נכון לעכשיו. אוקיי, העניין השני שאני מנסה כל הזמן להדגיש זה הנושא של מייג'ור בלידינג. אנחנו רואים את המספר מחקרים שמראים שמייג'ור בלידינג הוא פרדיקטור, הוא מאוד שכיח בחולים עם מקיאות קורונרי סינדרום. כאן אנחנו רואים את הגרייס רג'יסטרי, זה רג'יסטרי ענק של 24,000 חולים, שמראים שבכל אחת מהקטגוריות של אקיוט קורונרי סינדרום, שיעור הדימומים המז'וריים הוא מאוד מאוד גבוה, וכמובן יש לזה משמעות מבחינת death, 30 day death rates, בחולים שלא דיממו לעומת החולים שמדממים, כמעט פי 5, כך שבהחלט יש לזה משמעות מאוד מאוד גדולה במניעת דימומים, או לפחות בחירת הטיפול הנכון כדי למנוע את הדימום. והשאלה שעולה כמובן, האם יש איזשהם sub-population שהם בסיכון גבוה במיוחד לדימום, שנזקקים לטרנספיוז'ן, או ששיעור הדימומים שלהם או המורטליטי רייט שלהם הוא גבוה מאוד בעקבות דימום, ואלה הפרדיקטורים לדימום וצריך לזכור אותם. הגיל המבוגר, כמו שאמרתי, החולים המבוגרים הם תמיד ב-high risk, נשים מדממות יותר, חולים עם renal failure, בעיקר בגלל overdosing או dose adjustment לא נכון, חולים שיש להם היסטוריה של דימומים, וחולים שמקבלים תרופות אנטיקואגולנטיות נוספות, בעיקר 2B3A antagonist, אבל גם תרופות אנטיקואגולנטיות אחרות כמו פקטור 10 inhibitors ואחרים. אוקיי? וכשמסתכלים על תת הקבוצות רואים שלמעשה זה מתקיים לגבי כל התת קבוצות, חולים שיש להם שהם מבוגרים, אנמים, חולים עם קריאטינין קלירנס ירוד, חולים סוכרתיים, נשים, חולים שיש להם ביומרקרס חיוביים, הייפרטנסיביים, אבל זה עובד גם לגבי חולים שמקבלים דואל אנטיפלייטלט או אנטי טרומבוטיק תרפי און אדמישן, ובוודאי חולים שמקבלים תרופות אנטיקואגולנטיות נוספות. אז כל תת הקבוצות האלה בעצם מציבות את החולים שלכם בסיכון מוגבר מאוד לדימום, וצריך לזכור את זה. והסיכון לדימום עולה עם הגיל, כן? באופן משמעותי, זה נכון גם לגבי non-cabbage bleeding, גם לגבי overall bleeding, כך שבסך הכל הצורך באירועים ושיעור הדימומים הוא מאוד מאוד גבוה ככל שעולה הגיל, וזה נכון בעיקר מכיוון שאנחנו עושים excessive dosing של anticoagulants. זה קורה גם ב-low molecular weight heparins, בעיקר בגיל המבוגר, מכיוון שאנחנו צריכים לעשות dose adjustments. זה נכון לגבי unfractionated heparin ולגבי 2B3 antagonists בעיקר, כך שבהחלט צריך להיזהר מהשילובים האלה ברוטינה שלנו, ונכון להיום אנחנו ממעטים לתת את התרופות האלה ככל שאפשר. אז למעשה הקונספט הנוכחי שמדברים עליו ב-ESC guidelines החדשים הוא שמניעת דימום הוא למעשה חשוב באותה מידה כמו מניעת אירועים איסקמיים. זה קונספט שאנחנו צריכים לזכור אותו. זה לא פחות חשוב לטפל, לא פחות חשוב למנוע דימום, אוקיי? והריסק סטרטיפיקיישן לדימום צריך להיות חלק מתהליך קבלת ההחלטות, אוקיי? חשוב מאוד לזכור את זה. וגם עושים ריסק סטרטיפיקיישן לאיבנטס, אז חייבים לעשות ריסק סטרטיפיקיישן לבלידינג. ואיך עושים ריסק סטרטיפיקיישן לבלידינג? שוב יש סקורס. כן, אני לא מצפה שתזכרו את כל הפרמטרים שמרכיבים את הקרוסייד, גם את זה אפשר להעלות כאפליקציה
הסמארטפונים שלכם, אבל אתם רואים מהם הפרמטרים, ובערך אותם פרמטרים שמגדירים את הגרייסקור. כן, וזה נכון גם לדימומים ב-ACS, ואם תסתכלו למשל על ה-Hasbled score ב-Atrial Fibrillation לעומת ה-CHAT VASC score ב-Atrial Fibrillation, תראו שהם מורכבים בעצם כמעט מאותם פרמטרים. חולה שהוא ב-High Risk ל-Events, הוא באותה מידה הוא ב-High Risk לדימומים, כן? אז חולים היפרטנסיביים, סוכרתיים, וסקולריים עם היפרטנשן ו-Heart Failure, ורינל פיילר וחולים עם קילי פלאס גבוה, הארט רייט, כל מה שקשור לזה. אז כמו שאמרתי, גם הקרוסייד בלידינג ריסק יכול להיכנס לאפליקציות שלכם, ואתם צריכים לחשב אותו, ולמעשה, אם אנחנו מחשבים אותו, אנחנו רואים שהוא מתנהג בדיוק כמו הגרייס. אתם זוכרים את העקומה של הגרייס? אז העקומה עלתה באופן חד מעבר לאיזושהי נקודה מסוימת. גם כאן אתם רואים שהסיכוי לדימום מז'ורי, אין הוספיטל עולה באופן חד ברגע שאתם עולים מעבר ל-50 נקודות של הסקור, ה-risk of major bleeding. כך שאתם שמים, תשימו את העקומות האלה זו על זו, תראו שהן ממש ממש דומות וחופפות. אוקיי. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי להקטין דימום? זה כמובן בחירת תרופות. אז דיברנו על אנטי-טרומבוטים. השלב הבא זה בחירת האנטי-קואגולנטים. חולה מגיע עם non-ST elevation ACS, מהו האנטי-קואגולנט המועדף? פונדה פארינוקס, כמה מכם משתמשים בו ברוטינה? כן? וואו, איזו הפתעה. נהדר. למה אתם לא מורידים את היד? תרימו את היד גם אתם. אז יופי, מצוין. אז מעט מאוד לצערי משתמשים בו עדיין ברוטינה, אבל זה האנטיקואגולנט המועדף. הוא נבדק במחקר, בסדרה של מחקרים, אבל בעיקר אנחנו מדברים על האואזיס 5, שפורסם לפני מספר שנים, שהשווה אותו לאנוקסאפרין. ואם אתם זוכרים את התוצאות, אתם תראו שלמעשה שיעור ה-MI וה-recurrent ischemia וה-death היה דומה בין שתי התרופות במשך 9 ימים, זאת אומרת למעשה הייתה זהות מבחינת ה-outcome בין אנוקסאפרין לפונדאפרינוקס, אבל היתרון הגדול ביותר של פונדאפרינוקס היה במניעת דימומים. אתם רואים את הגרף לגבי major bleeding, הרבה הרבה פחות, כמעט 50% הבדל, וזו הסיבה העיקרית למה בעצם פונדאפרינוקס צריך להיות הדרג אוף צ'וייס שלכם בחולים עם ACS, מכיוון שהדוז אג'אסמנט הוא כמעט ולא קיים, ואתם לא צריכים לעשות לא אייג' ולא וייט אג'אסמנט. כן, זה יתרון מאוד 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 משמעותי, ואם אתם עושים מה שנקרא נט קליניקל בנפיט, אז הנט קליניקל בנפיט הוא קרוב ל-20% לטובת הפונדאפרינוקס. אז זה מה שהיינו בוחרים במקרה הזה, אם היה לנו מספיק כסף במגירה, אבל בכל אופן, במקרה של החולה שלנו, החולה קיבל אספירין, טיקגרלור, ו-weight adjusted enoxaparin, אנחנו עובדים בבית חולים עני, למרות שאנחנו התחלנו להשתמש גם כן, אצלנו בבית החולים בפונדאפרינוקס קצת יותר בזמן האחרון, החולה קיבל גם אטורווסטין במינון גבוה, בהסתמך על המחקרים שמוצגים כאן. האם צריך לתת לחולה הזה 2B3 אנטגוניסט? הוא הגיע ב-8 בערב לחדר מיון, מה אתם אומרים? לא לתת לו. אוקיי, מסכים איתכם לחלוטין. אחד מהמחקרים שהורידו לגמרי את השימוש ב-2B3 אנטגוניסט ב-non-ST elevation ACS, זה מחקר שנקרא early ACS, שלקח אינטגרילין, רוטין, early אינטגרילין, לעומת פלסיבו או פרוויז'נל, זאת אומרת במקרה של בייל-אוט בחדר הצנתורים, ומה שהוא הראה בעצם שלא היה הבדל באאוטקאם בין שתי הגישות האלה, וכמובן מה שהיה משמעותי מאוד זה שיעור הדימומים. שיעור הדימומים היה הרבה יותר גבוה לפי כל פרמטר שתבחרו אותו, כולל שיעור הצורך באירועי דם בקבוצה שקיבלה אפטיפגטט או אינטגרילין לעומת הקבוצה שקיבלה פלסיבו, כך שבהחלט אם אנחנו רוצים להגן על החולים שלנו, אנחנו לא צריכים לתת להם כרגע כרוטינה אפסטרים 2B3 אנטגוניסט. מתי צריך להכניס את החולה הזה שהצגתי אותו? עכשיו השעה 8 בערב, אתם מתקשרים לכונן שלכם או לא? מה? בבוקר. אוקיי, טוב. אז בואו נראה למה. אז מה אומרים הגיידליינס? הגיידליינס אומרים שאינבייזיב סטרטג'י within 72 hours. אוקיי? לכל החולים עם יותר מ-high risk criteria, very current symptoms, the class 1 indication. אבל החולה שלנו נכנס לקטגוריה של very high risk. אם אתם זוכרים, נכון?
אז הוא נכנס לקטגוריה הזו למעשה, an early invasive strategy, פחות מ-24 שעות, לחולים שיש להם גרי סקור מעל 140, או יותר מקריטריון אחד של סיכון, אבל במידה והחולה הזה היה ממשיך להיות מאוד סימפטומטי, או המודינמית לא יציב, או שהיה לו refractory angina, או heart failure, או ventricular arrhythmia, אז הייתם צריכים להכניס אותו מיד לחדר צנתורים. מקבלים? זה מה שאתם עושים ברוטינה, אני בטוח שזה מה שאתם עושים ברוטינה, אז מה זה מסתבר? שורה ארוכה מאוד של מחקרים שהחלה משנת 1999 והתקדמה לאורך העשור הקודם, ולמעשה היום כבר הפסיקו לבחון את הנושא הזה באופן רוטיני, בעצם בדקה כקיצור הולך ויורד של הזמנים, כולל גישה של immediate angiography לעומת next morning angiography, מחקר שנקרא aboard, הוא האחרון בשורה הזו, היה עוד הטימקס, אני אציג לכם אותו בקצרה. הבורד סטאדי פורסם לפני כ-5 שנים, לקח את החולים מיד לצנתור לעומת נקסט דיי, והאוטקאם שלהם הפרימרי היה בעצם רמת הטרופונין, כן, אי אפשר הרי להגיד שאפשר לעשות מורטליטי בנפיט בגישה כזו, במיוחד לא במחקרים לא גדולים, לא של אלפי חולים, והמחקר הזה הראה שלא היה שום הבדל בעקומת הטרופונין בין הקבוצה שנכנס לאימידיט אנג'יוגרפי לעומת דילייד אנג'יוגרפי, ולכן בעצם היום אנחנו עדיין דבקים בגישה הזו של אפשר לצנתר את החולה מחר בבוקר או 24 שעות, לא היה הבדל גם מבחינת הקליניקל אאוטקאם לאורך זמן, ולכן אנחנו מסתפקים בזה, וכמובן לא היה גם הבדל מבחינת סייפטי אאוטקאמס, לא מבחינת דימומים. מחקר נוסף שנקרא טימקס פורסם גם כן בערך באותה שנה 2009, שגם כן לקח את החולים ל-early invasive מול delayed, ומה שהוא הראה בעצם, אני חושב שזה משהו שאולי עליו מתבססים הגיידליינס, ש-early approach בעצם למעשה זה תוך 24 שעות או מידיאן של 14 שעות בחולים שהם ב-very high risk יש לו איזושהי תועלת קלינית, זאת אומרת gray score מעל 140, אבל מתחת לזה בין 0 ל-140 אין שום הבדל אם תצנתרו אותם היום או מחר או בעוד 3 ימים תוך 72 שעות, אין סיבה לרוץ. גרי סקור הוא בעצם פרדיקטור גם לצורך בגישה אינבזיבית או לא מיידית. אוקיי, החולה שלנו עבר PCI, הוא קיבל אינטגרילין בזמן הצנתור, 4 שעות לאחר מכן, upper GI bleeding, ירידה של המוגלובין מ-14.7 ל-8.5, הוא יציב המודינמית, אוקיי, יש לו קצת כאבים בחזה פוסט PCI, עם 1 מילימטר של ST depression, מה הייתם עושים איתו? נותנים לו דם, מכניסים אותו לחדר צנתורים, מה אתם עושים איתו בחולה הזה? מה, סליחה? מפסיקים את האינטגרילין, כמובן, זה ברור. אוקיי. אבל הוא הוריד המוגלובין, 6 גרם כמעט. מה, נותנים לו דם? כן? כולם מסכימים? אוקיי, תשימו לב, 8.5 גרם. אוקיי. אז האם אנחנו נותנים היום רוטינית אירועי דם ב-ACS? האם יש איזה ערך משמעותי מבחינת העתיד של החולה? והאם זה מנתקן את הנגטיב אימפקט של בלידינג? זה ברור לכם שחולה שמדמם הוא חולה מסובך מאוד. אנחנו יודעים שמתן אירועי דם פרסה, כן? עצם אירועי, מתן אירועי מעלה את ה-event rate ואת ה-mortality של חולים. החולים שמקבלים transfusions, הסורווייבל רייט שלהם נמוך יותר. עצם מתן העירוי, ויש לזה הסברים ברמה הפיזיולוגית, בפתופיזיולוגית, אבל עצם מתן העירוי לכשעצמו מעלה את המורטליטי רייט. תזכרו את זה, זה מאוד חשוב לזכור. גם לגבי death וגם לגבי death or MI, זה מתוך הקרוסייד רג'יסטרי של 74,000 חולים. ולמעשה, מה שאנחנו אומרים היום, אם החולה נכון להיום לא ירד מתחת ל-8 גרם המוגלובין, והוא יציב המודינמית, אין שום טעם לתת לו אירועי דם, גם אם הוא יוריד 5 גרם של המוגלובין, תנו לו בטא בלוקרס, תפסיקו את הטיפול האנטי קואגולנטים שלו, תבררו למה הוא מדמם ומאיפה, ואני חושב שהאוטקאם שלו יהיה טוב יותר. אז כמובן, הפסקנו את הטיפול האנטי קואגולנטי ואנטי טרומבוטי, הוא קיבל אומפרזול, קיבל יותר בטא בלוקרס וניטרטים, השינויים ב-EKG והכאב חלפו, אחרי אנדוסקופיה שגילתה גסטריטיס בלבד, הוא שוחרר הביתה עם טיקגרלור ואספירין במינון נמוך.
ואני מאחל לכם בהצלחה. תודה רבה.